שלום לכולם, היום נלמד תתנה ימי ליום כ"ד שבט שנה פשוטה. נמצאים אנחנו באמצע פרק כ"ז בספר התניא, עמוד ל"ד שורה 12 מלמטה. בשיעור הקודם אדמו"ר זקן דחה את העצבות של אותם אנשים שיש להם ערעורים רעים ותאוות רעות ומכך מתעצבים לליבם אפילו שהם דוחים אותם. אלא אדמו"ר זקן הסביר אדרבה שזאת היא מעלה גבוהה של היהודי, עולות לו ערעורים רעים ותאוות רעות, והוא מצליח לדחות אותם, ומקיים בעצם מצווה שלא תטור אחרי לבכם ואחרי עיניכם מאשר אתם זונים ואחרים, וכתוצאה מכך יש כפיית סתרא אחא, ואדרבה יש דרגת אלוקות שהעולם מתעלה למדרגה גבוהה דווקא בעקבות כפיית הסתרא אחא. ממשיך אדמו"ר זקן ואומר, ולכן היה ליפול לבדם עליו. הבן אדם לא צריך להיות בעצבות ולא צריך להתייאש, ולא יראה לבבו מאוד, גם אם יהיה כן כל ימה במלחמה הזו, אפילו אם יצטרך כל יום להתגבר על ערעורים רעים ועל התאוות הרעות שבאות לו. כי אולי לכך נברא, וזאת עבודתו, לכף ולסתרא אחא תמיד, יכול להיות שזה מצד שליחות הנשמה שלו, אדרבה להתמודד כל יום עם הסתרא אחא, ולכל יום להתגבר עליה. ועל זה אמר איוב, ברת הרשעים. כמו שזכור לכולם, בעמוד הראשון בספר התניא, שאדמו"ר זקן שואל, צריך להבין מה שאמר איוב, ריבונו של עולם ברא את הצדיקים, ברא את הרשעים, לכאורה, אם הקדוש הוא ברא הרשעים, כיצד אפשר להעניש אותם על מעשיהם, הרי לכך הם נבראו. אלא מסביר אדמו"ר זקן, ברא את הרשעים, ולא שיהיו רשעים באמת חס ושלום. אלה שיגיע להם כמעשה הרשעים, כמו שרשעים כל הזמן במחשבתם וערעורם ובמעשה שלהם הם נכשלים, ויש להם תאוות רעות וערעורים רעים ומקיימים אותם בפועל ונכשלים בהם, אז לאותם אנשים יגיע להם כמעשה הרשעים במחשבתם וערעורם לבד. זה יהיה ניסיון כאילו של עץ הרע להכניס להם ערעורים רעים ותאוות רעות כמו של רשעים, והם יהיו נלחמים תמיד להשיח דעתם מהם כדי להיקף לסתרא אחא. כל המטרה הזאת היא בשביל שתהיה כפייה של הסתרא אחא. וזה אדרבה, זה השליחות שלהם, וכל יום להתמודד, וכל יום לנצח את הסתרא אחא. ולא יכלו לבטלה. זאת אומרת, מה שהם כן יכלו לעשות, לקפות אותה, לנצח אותה באופן רגעי, שהם לא יכלו להשתלט עליה, הסתרא אחא לא תוכל להכניס את המחשבות רעות, וערעורים רעים, אבל לבטלה לחלוטין, שלמחרת זה לא יופיע, לא יוכלו לבטלה מכל מקום. כי זה נעשה על ידי הצדיקים, וזה עבודת הצדיקים. ואז הוא אומר, פה אדמו"ר זקן מחדש, שזה סוג עבודה מסוים שגורם לחת רוח לקדוש ברוך הוא, להתמודד עם הסתרא אחא בכל יום ולנצחו. וכל יום לנצחו מחדש, ולא לבטלה לחלוטין, כי זה עבודה של צדיקים. ויכול להיות שהבן אדם הזה יעשה את זה 120 שנה, וזה העבודה שלו, וזה הנחת רוח שלו. ושני מיני נחת רוח לפניו התברך למעלה. אחד, ביטול הסתרא אחא לגמרי, והתאבחה ממרירו למיתקה, מחשוך לנאורה על ידי הצדיקים, מה שנקרא לבי חלל בקרבי, של היצערה, שהרגו בתענית, זה סוד נחת רוח אחד לפני הקדוש ברוך הוא. וסוג נחת השני, והשנית, כדי תקף הסתרא אחא, שהוא כופה את הסתרא אחא, הוא מתגבר עליה, לא מבטלה, אבל כרגע הוא לא שומע בקולה. היא לא מצליחה לשלוט, להשליט את דעתה, ולקיים את רצונה אצל היהודי הזה. והוא כופה אותה באותה בתוקפה, בגבורתה, ולא עשה לה התאבחה, אלא אדרבה, למרות שהיא חזקה בתוקפה וגבורתה, ומקביעה עצמה כנשר, אם כזו יכול להתגבר עליה ולקפות אותה לרצונו. ומשם מורידה השם ביתרות הדתתה, והעבודה הזאת היא בעצם על ידי הבינונים, זה עבודת הבינונים. להתגבר לסתרה בתוקפה וגבורתה, ולא לבטלה, אדרבה, כל יום ידם בתוקפה וגבורתה, והוא מצליח להתמודד ומנצח אותה, וזה נחת רוח. וזה שאמר כתוב, ועשה לי מטעמים כאשר אהבתי. מה הכוונה מטעמים? מטעמים לשון רבים. שני מיני נחת רוח, והוא מאמר שכינה לבניה, כללות ישראל, כדי ברשו בתיקונים, שהמאמר זה ועשה לי מטעמים. זה הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, שיעשו לו מטעמים, שני סוגי נחת רוח. כמו שמטעמים גשמיים, דרך משל, יש שני מיני מעדנים, יש שני סוגים של מאכלים, אחד ממאכלים ערבים מתוקים, שמצד עצמם רואים לאכילה, וקל לאוכלם ונעים לאוכלם, ולא צריכים תיקון או טיבול, וזה בעצם מקביל לעבודת הצדיקים.
והשני, זה מאכלים מדברים חריפים או חמוצים, שכרגע הם לא רואים לאכילה, רק כשהם מטובלים, מתוקנים היטב, אז שנעשו מעדנים להשיב הנפש. זאת אומרת, זה מקביל בעצם לעבודת הבינונים, שמתמודדים עם הרע, הם מציאות של אירורים רעים ותאוות עוד, ומתגברים עליהם, על המציאות הלא טובה הזאת, וההתגברות על המציאות הופך את העבודה שלהם להיות מעדה לפני הקדוש ברוך הוא, בזכות זו שהם קופים את הסתרה האחר אצלהם, בלי כפיית הסתרה האחר לכאורה הם כרשעים. אחרי כפיית הסתרה האחר הם במדרגה של בינוניים, ועושים נחת רוח לקדוש ברוך הוא בזה שקפו את הסתרה האחר. וזה שאמר כתוב כל פועל השב למענה וגם רשע ליום רע, אפילו מציאות של רשע, הוא אומר גם הוא בעצם למען הקדוש, הוא, מה זאת אומרת רשע ליום רע? פירוש ישוב מראשו ויעשה הרע שלו יום ואו למעלה, אז הכד יקף הסתרה אחה, הכפייה שלו של הסתרה אחה, וסתר יקר דיגוד שבריחו לעילה, זה בעצם פועל השב למענה. נסיים בציטוט, לא מילה במילה, מכתב שהרבי כתב, כתשובה כאשר הרבי יצא במבצע תפילין, שהיו הרבה ששאלו את הרבי בטענות שונות ומשונות, ואחת הטענות לכאורה, כיצד אפשר להניח תפילין על ראש של אנשים רשעים שחוטאים להשם בחיי היום יום, מחשבות רעות, הרהורים רעים, תאוות רעות, ותפילין לעומת זאת צריכים מחשבות טובות וערעורים טובים וגוף נקי, כיצד אפשר להניח תפילין על ראש של אדם שכזה? אז הרבי ציטט מרבי סעדיה גאון, שהוא מביא שם, שהוא אומר שיש לקדוש ברוך הוא נחת רוח מרשע גמור שמניח תפילין יותר מאשר צדיק גמור. אז הרשע גמור בשביל להניח את התפילין האלה, הוא צריך להתגבר לסתרה האחה שהיא בתוקפה וגבורתה, הוא לא נלחם איתה יום יום, אצלה היא השולטת, היא המכריעה, היא השולטת מחשבות דיבור מעשה שלו. אז בשביל להניח תפילין הוא צריך להתגבר ולקפות את הסתרה האחה החזקה שלו. לעומת זאת אצל הצדיק, שאצלו אין את הסתרה האחה ואצלו, אין לו עניין של להתגבר על ה... וללחם כנגד העצר, להניח את התפילין. יוצא שבעצם בהנחת התפילין, אומר, יש לקדוש חונה חתוח, מאותו רשע שקופת את הסתרה אחה, הרבה יותר מהצדיק הגמור שמניח תפילין. יהי רצון שנזכה לגאולה שלמה, לבניין בית המקדש, במהרה בימינו. אמן.